הוא אמר איך מתקנים את אדם, אם אדם חטא בנושא הזה של הקדושה, איך הוא בעצם מתקן את זה. אז גם לנשים, יש לנו פה ספר עולמה של אישה, יש פה במזוודה. אז יופי, יש פה גם לנשים ספר עולמה של אישה, זה הספר הזה. כל אחת פה שבנשים תקבל את זה בחינם. שם בדיוק מוסבר איך גם האישה, אישה שחס ושלום חטא בנושא הזה, איך היא מתקנת את זה. גם שם כתוב מידה כנגד מידה, צריך להחזיר אנשים בתשובה ממה שחטאת. אבל כתוב בספר כי תצא למלחמה, שבעזרת השם שבוע הבא נדפיס עוד כמה ממנו. שם אחד מהתיקונים הגדולים שהארי הקדוש אומר, אדם שחטא באיסור זרע לבטלה, התיקון כמעט הגדול ביותר לתקן את פגם הברית, זה על ידי קריאת שמע שעל המיטה. 5 דקות אתה עושה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כמה תיבות יש לך בשמע ישראל? נו, מי יודע? בקריאת שמע? רמ"ח תיבות, נכון? רמ"ח. ואם אתה לוקח שמע ישראל, כמה תיבות יש בשמע ישראל? השם אחד? 6. 6. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אם אתה לוקח את הוו של 6 ואתה שם אותם ברמ"ח, מה יוצא לך ביחד? רומח. וזה מה שאנחנו אומרים, הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, פחד בלילות. מה זה איש חרבו? זה הקריאת שמע, שזה הרומח. כשאדם עושה קריאת שמע, אומר הארי הקדוש, הוא מפריד את הנשמות, הוא מעלה אותם בחזרה למעלה. זה רבותיי, השתבח שמו לעד, התיקון הראשון שאדם צריך לעשות בשביל להחזיר את הנשמות. כל זמן שהאדם לא מתקן את הברית, אומר הארי הקדוש, וגם כותב בעל התניא באיגרת התשובה, מה שהוא מקבל, כפרת עוונות, האיסורים שהוא עובר, זה בגלל שלא תיקן את הברית כראוי.